ביום רביעי יציינו בישראל את יום השואה, וגם היום, 73 שנים אחרי הזוועות שעברו רבים, רבים מהם עדיין לא זוכים לחיות בכבוד. החלטנו לבדוק ולרכז עבור ניצולי השואה את זכויותיהם. כתבתנו סיוון חילאי, את עם הפרטים. כן, ערב טוב. אנחנו השבוע נציין את יום השואה לזכר אותם 6 מיליון יהודים שנרצחו במלחמת העולם השנייה. אך נשאלת השאלה, מה עם אותם ניצולים שחיים איתנו כאן היום בישראל, כאשר הנתונים די מדאיגים. היום חיים 200,000 ניצולי שואה בישראל, כ-14,000 מהם ניצולים הולכים לעולמה מדי שנה, כ-50,000 מהניצולים חיים מתחת לקו העוני, וקצבה שנתית לניצולים שעלו אחרי שנת 1953 היא 4,000 ש"ח בלבד. איך אנחנו יכולים לדאוג לשפר את זכויותיהם? השנה ישנן חיזושים בזכויות, ואנחנו נמצאים כאן עם עורכת הדין סיגל רונן קץ, כדי שתספרי לנו מהן הזכויות החדשות שנכנסו השנה. ערב טוב. באמת יש שני חידושים מאוד רציניים בזכויות ניצולי השואה. אחד זה ניצולי שואה שמקבלים רנטת בריאות מגרמניה בגה, יהיו זכאים עתה מאפריל 2018 למענק רבעוני מהרשות לזכויות ניצולי השואה בסך 2,500 ש"ח לרבעון ובסך הכל ל-10,000 שקל בשנה. דבר שני, הורחבו הזכויות של אלמנים ואלמנות של ניצולי השואה, ועתה יותר אלמנים ואלמנות יהיו זכאים לקצבה חודשית מהרשות לזכויות ניצולי השואה בסך 2,000 ש"ח בחודש. גם הזכויות של ניצולים יוצאי אלג'יריה שסבלו בתקופת השואה משלטון וישי, סבלו מרדיפות הנאצים, זכאים עתה למענק חד פעמי מוועידת התביעות, בנוסף למענק השנתי שהם זכאים מהרשות לזכויות ניצולי השואה. כיצד באמת כל ניצול יוכל לדעת לאיזה זכויות הוא זכאי? קודם כל, כולכם מוזמנים להסתכל באתר כל זכות, בפורטל של ניצולי שואה, שמכיל את כל המידע, כל הזכויות הכספיות והבריאותיות והחברתיות שיש לניצולי השואה. זה אתר אינטרנטי חינם, ואני גם ממליצה לפנות לרשות לזכויות ניצולי השואה בטלפון כוכבית 5105 למרכז המידע שלהם לקבל מידע נוסף. תודה רבה לך. תודה רבה וערב טוב. בחזרה אליכם לאולפן, אנחנו מקווים שהמשיכו להילחם למען אותם ניצולים. ערב טוב. תודה רבה סיוון. מקומם לראות את המצב של ניצולי השואה גם היום, גם כשאנחנו מדברים שוב ושוב על אוזלת היד של הרשויות בטיפול בהם. מגיע לאנשים האלה, ואני לא קוראת להם ניצולי שואה, מבחינתי גיבורי שואה, באמת בסוף חייהם לחיות בכבוד, ולא כפי שהם חיים היום. אנחנו מכירים את הטיפול כבר שנים של איך שזה מתנהל, אבל באמת האנשים האלה שעברו את הטרגדיה הזאת, מגיע להם היום לחיות כמו שצריך. כן. הייתי חלק מהנהלת הקרן לרווחה לנפגעי השואה. אמר לי ניצול, כשהיה לי שיניים, לא היה לי אוכל, היום שאולי יש לי מה לאכול, אין לי כבר שיניים. אני חושב שיום יבוא ונצטרך, אני מקווה רק הילדים שלנו לא התנהגו איך שאנחנו התנהגנו לסבא וסבתא שלנו. בהחלט.